הקדוש ברוך הוא ברא את החומריות, את החומר, שנשתמש בזה לעלייה רוחנית. הקדוש ברוך הוא הטביע חוק בבריאה, בכל החומר, שאם אתה משתמש בחומר לא לעלייה רוחנית, הוא מתפרט, הוא צועק, הוא מכאיב. התפקיד של החומריות לשרת אותך לעבודת השם, לא להיות חתיכת חומר. צריך להשתמש בכל דבר לעבודת השם, כל מה שהשם ברא בעולם, לעקוד את אבותינו, את כוחותינו, את שקיפותינו, את הרגשותינו, את רצונותינו, רק לעבודת השם. יש אנשים, אמרתי לכם, לא מתעוררים, לא מתעוררים. לפעמים אדם שומר מצוות, לא בדיוק מה שהוא מבין. להתחזק בעבודת השם. רבותיי היקרים, בפעם האחרונה כשהייתי פה, אמרתי לכם שאני מביא בעזרת השם בשורה טובה. מאז בריאת העולם לא הייתה התעוררות כזאת ליהדות כמו היום. מאז בריאת העולם, בשום תקופה. אני הזכרתי, רבותיי היקרים, שהנבואה של הנביא שאומרת, הנה ימים באים, הקדוש ברוך הוא מבטיח, הקדוש ברוך הוא מבטיח, הנה ימים באים, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. ובפעם שעברה אמרתי לכם שביקרתי באילת, ואמרתי לכם שם המצב הנורא, שכשהרב עובדיה יוסף בא לשם, כשהייתי שם פעם שעברה, לא נתנו לו להיכנס בבית ספר התיכון. לשום רב, כומר הביאו, נזירות הביאו, חולי נפש, כל מיני חולים הביאו, כל מיני כתות, רק לא רבנים, רק לא יהודים. אמרתי לכם את זה, רבותיי היקרים, אני מעולם לא הייתי באילת. השבוע, למרות שהייתי עייף מאוד, מסמינר בדרום אמריקה, סוף העולם, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך, אמר השם. בברזיל בא מישהו ולקח אותי שם לשבועיים, מאות אנשים קיבלו עליהם לשמור שבת. כשאני הייתי בברזיל, היה אחי שהשם ישמור אותו בספרד, במדריד. כשאני הייתי במדריד לא מצאתי מקום אחד כשר, לא מצאתי אחד יהודי עם כיפה. זה היה פחד, ועכשיו עשרות משפחות שומרות שבת. איבדנו מיליוני יהודים. עכשיו היהודים שנשארו אחרי השואה הרוחנית מחפשים מפלט, מחפשים מקום, כולם. אני אמרתי שצריך זכות לחזור בתשובה, רבותיי, צריך זכות. ולא כל אחד יש לו זכות. יש הרבה אנשים בדור שלנו יודעים את האמת, יודעים את האמת. במקום להתכופף, להודות על האמת, הם מתנקרים לאמת. יש רשעים שנלחמים באמת. מה אתה מתבייש? אם זו האמת, בוא הנה. אני אמרתי את הגמרא במסכת חולין. הגמרא אומרת, איך יודעים אם דג הוא חי או מת? לפעמים הדג יושן, אני ראיתי דגים יושנים במים. איך יודעים אם הדג הוא חי או מת? אם הדג נוסע כל הזמן, הולך עם הזרם של המים, סימן שהוא מת. אם הוא הולך נגד הזרם, אם הוא יודע לשחות נגד הזרם, סימן שהוא חי. אם בן אדם כל הזמן, איש או אישה, נסחבים עם הזרם, כולם ככה,
סימן שהיא מתה. האדם מת. אין לו אופי משלו. אין לו חיות משלו. אין לו שום עצמיות משלו. אם האדם יודע להילחם בזרם, לשחות נגד הזרם כשצריך, לא אכפת לו מהמשפחה, מהחברה, מהסביבה, זה אדם חי שיחזיק מעמד עד שיבוא משיח צדקנו. רבותיי היקרים, אמרתי צריך זכות, צריך זכות, רבותיי צריך זכות. לפני כמה זמן, לפני 3 שנים, באו אליי 2 נשים למשרד. אישה אחת בעלת תשובה, צדקת, והשכנה שלה בעלת שאלה, שיש לה הרבה שאלות ולא רוצה לדעת תשובות. זה הכי גרוע. הדתייה, בעלת תשובה צדקת, הם נפגשים בחדר מדרגות, גרים בתלפיות בירושלים. היא אומרת לה, יש אלוקים, יש תורה, בואי לסמינר. אתה זה שטיפת מוח. עשו לך שטיפת מוח. אמרה, תשמעי, אני לא יודעת לענות לך. חולה, כשפוגשים ברחוב מישהו מתעלף, לא מטפלים בו, לוקחים אותו לחדר מיון. אומרת, אני לא רופא, בואי לרב יגן, תדברי איתו. אני מצפצפת, אני באה. האישה הזאת הייתה קצת שחצנית. היא באה אליי למשרד, ישבה הדתייה והחילונית. אני אמרתי לחילונית כדרכי בקודש, כמו שאמרתי ברדיו, אני יכול להוכיח לך שיש אלוקים, שהתורה אמת, ויש חיים אחרי המוות. האישה הזאת השחצנית, קוראים לה זיבה, היא אומרת לי, אל תוכיח לי כלום. טוב לי כך. בינתיים טוב לי. את מחכה שיהיה רע לך? תארו לכם אחד קופץ בבניין גבוה של 110 קומות, מ-Empire State Building. בהתחלה זה תענוג, בלי מצנח, יורד על הכיפק. מה נשמע? בינתיים טוב לי. רואה אותו אחד בקומה 80, אומר, טוב לי בינתיים. עד שנפל והתרסק. אמרתי לזיבה, את מחכה שיהיה רע לך? אמרה, אני מצפצפת. אני לא מאמינה בשום דבר. אני אוכיח לך, אל תוכיח לי. טוב. זה הכי גרוע. לא הייתה לי ברירה. אמרתי לזיבה, תשמעי טוב מה שאני אומר. את תבואי למשרד פה על 4. היא צחקה, צפצפה, קמה והלכה. עברו 3 שנים מאז, עד עכשיו. אותן 2 נשים, לא ראיתי 3 שנים, באו יחד, הדתייה והחולנית, הבריאה והחולה. ישבו אצלי, לא מדברים כלום. אני מסתכל בפנים של זיבה, מסתכל עליה בפנים, אני אומר לה, את זיבה. אומרת לי, כל הכבוד לך. היא אומרת לי, אתה זוכר מה שדיברנו לפני 3 שנים פה בכיסא? אמרתי, בטח. אמרתי שאת תבואי לפה בעזרת השם על 4. פרצה בבכי, פרצה בבכי. אמרה, כבוד הרב, באתי על 4. גילו אצלה גידול בכל החזה, וביום רביעי צריכה לעשות ניתוח בהדסה אצל פרופסור דוס. אמרתי לה, היא התחילה לפקוץ. אמרת לה, תשמעי, אם את רוצה פדיון נפש, אני חייב שתחתמי לי שתשמרי שבת, טהרת משפחה. אמרה, אין שום בעיות. בפעם הראשונה לפני 3 שנים, ביקשתי ממנה שתחתום עם עת. היא לא רצתה. היא חתמה עם הדמעות שלה. דמעות, הרטיבה את הנייר עם דמעות. וכתבה, ריבונו של עולם, אני מבקשת סליחה. ומקבלת עליה לשמור שבת וטהרת משפחה, קמה והלכה. רבותיי היקרים, ישנם הרבה אנשים שיודעים את האמת ומתעלמים, מתכחשים אליה. איי, רבותיי היקרים, בלעם הרשע היה נביא שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, אשר מחזה שדי יחזה, יודע דעת עליון, יודע דעת עליון. יש איזה רב בעולם היום שיודע את דעתו של הקדוש ברוך הוא? רב, בכל העולם. אין. בלעם הרשע, התורה מעידה עליו, התורה. אשר מחנאום בלעם בנו בעור, אשר מחזה שדי יחזה, יודע דעת עליון. הגמרא אומרת, כתוב בפסוק, לא קם נביא כמשה,
אומרת הגמרא, בישראל לא קם כמו משה רבנו, כל עניין. אבל באומות העולם קם מישהו יותר ממשה רבנו. בלעם הרשע היה כמו משה רבנו, מדבר עם הקדוש ברוך הוא מתי שרוצה. יש דברים שהיה בדרגה יותר ממשה רבנו, מתי שרוצה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. והיה כזה מושחת, כזה רשע, כל היום רואה טלוויזיה בכבלים. בלעם הרשע, איך מכזה נביא יצא כזה חמור, כזה טיפש. הוא התחתן, הגמרא אומרת, עם החמורה שלו, עם האתון שלו, בנישואים אזרחיים, בקפריסין וחזר. נישואים אזרחיים, כתוב שהתחתן עם האתון שלו. בלעם הרשע, אדם הכי עשיר בעולם, הפאפה של הגויים, לא יכול להתחתן עם מלכת היופי? מסתבל. מה צריך להתחתן עם החמורה שלו? כשאדם בעל תאווה, השכל מת, השכל נשרף. הם רואים את הילדים שלהם בגואה. אמרתי לכם, אני נסעתי לחדרה, לצפון, לאיזה הרצאה. בדרך לצפון יש כיכר, בחדרה יש כיכר עגולה. בצד ימין יש מסעדת אבי. פעם זה היה טרף, היום זה כשר. האדם הזה היום, אני זוכר, הוא בא אליי, הביאו אותו למשרד אליי, אמרת לו, יא אבי, תמכור בשר כשר. הוא קונה בשר מערבים ומוכר במסעדה. הוא אומר לי, זה יותר יקר. האדם הזה אמר לי, אי אפשר לתרום לך לישיבה משהו? אמרתי, תתרום, למה לא? מה שדיברתי איתו, שיפסיק לקנות מערבים בשר, לא הצלחתי. היום אבי הזה עם זקן, עם כיפה שחורה, מחזיר יהודים בתשובה, בנה בית כנסת שם ליד המסעדה. אבי בחדרה, בכיכר, בצד שמאל. אני עברתי, תמיד שאני עובר שם, נכנס, יושב איתו דקות אחדות, שותה משהו, ממשיך. אני באתי למסעדה, הוא בדיוק הגיע עם האוטו שלו, נכנס יהודי עשיר מחדרה, איש עסקים, חילוני, מבוהל, מפוחד. אז הוא אומר, יש לך מזל, הרב יגן פה. ואני יש לי תיק עזרה שונה, כל הזמן צמוד איתי. אם מישהו מתעלף בדרך, איבד את ההכרה, יש לי פה תליתות, תפילים, חורת גילוח, מזוזות. תיק עזרה ראשונה. תאמינו לי, יש הרבה יותר חולים בדעת מאשר בגוף. בקיצור, רבותיי היקרים, אני בא שם למסעדה, אומר לו, אבי מהמסעדה לאדם הזה, המבוהל, יש לך מזל, הרב יגן פה. באת בדיוק בזמן. תביא לי תפילין. כך פתחתי, הבאת לו, תביא לי מזוזה, תביא לי קסטו, תביא לי זה. מה קרה, אני אומר לו. מה קרה? בלי כיפה, בלי כלום. אומר לי, הרב יגן, אתמול בארבע בלילה, באתי בתל אביב, עברתי פה בכיכר, ראיתי עשרות תיכוניסטים מהתיכון שהבן שלי לומד, מסוממים, מלובשים כמו חתולים, חיים כמו כלבים, עם עגילים, עם זנב סוס, עם שכל של חמור. מסתובבים ככה, הוא תלמידי תיכון. הוא אומר לי, אני לא רוצה שהבן שלי יהיה כך. אני לא רוצה. אני לא הראיתי לו דוגמה טובה. תן לי, תן לי. אני ממש התרגשתי. אמרתי לה, התרגשתי מאוד. קיבל עליו שמירת תורה ומצוות, רק ראה מה יכול לקרות בלי זה. בלעם הרשע, אדם יכול לדעת האמת. אדם יכול לדעת האמת. יודע דעת עליון יותר ממשה רבנו, ולחיות עם האתון שלו. מה זה אתון? חמור. מה זה חמור? חומר. מכור לחומר, מכור לחומריות. אדם בעל תאווה, בעל כבוד. מה הוציא את בלעם מן העולם? התאווה והכבוד. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. למה צריך להזכיר כסף וזהב? זהב, כסף לא כלול בזהב? אם ייתן לי בלק, מה יותר שווה? זהב. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו, זהב. למה הוא אומר כסף וזהב? לא אוכל לעבור את פי השם. למה אומר כסף וזהב? בלעם לא טיפש. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. אומרים חז"ל, זהב, זהב. את זה אני רוצה. זהב מסמל בעולם כבוד. מלאכים, שעון זהב. שולחן מזהב, מיטות מזהב. איפה שהגמרא מדברת על כבוד, זהב מסמל כבוד.
הוא לא משתמש בזה, לא נהנה, כבוד. זהב מסמל כבוד. כסף, כוסף, נחשף. נחשוף, נחשפתי. כסף מסמל תאוות. זה לא מחזיק את הכסף, יכול להשתמש בכסף. כסף וזהב, אם ייתן לי מלוא ביתו, כבוד ותאוות, לא אוכל לעבור את פי השם. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, אני אגיד לכם חידוש שהתחדש לי שווה 100 מיליון דולר. אפשר בתשלומים. שימו לב טוב, רבותיי היקרים, שימו לב טוב. רבותיי היקרים, יש לי שאלה קטנה על בלעם. תשמעו טוב, תשמעו טוב. אני לא מבין את בלעם הרשע. אני, כל אדם, אפילו רב, אם אתה היית הולך ברחוב, שתהיה גיבור ישראל, פתאום חמור על ידך, תתחיל לדבר איתך בעברית, לא תתעלף או תברח. הלו, תשמע, תעצור, מה אתה מרביץ? מה, תזוז מפה. אני הייתי מתעלף. חמור מדברת איתי בעברית? אני לא מבין, בלעם. רוכב על החמור, מרביץ לה, היא מסתובבת לו, מדברת איתו בעברית. מה אתה מרביץ? התעללתי. הוא לא, קודם כל, לא מתעלף, לא מתבלבל, לא כלום. הוא מתווכח איתה. אומר לה, אתון, התעללתי, כיתה. אני הייתי רגילה לעשות לך כך, לא. אז למה אתה לא חושב, טמבל, תחשוב. אם לא הייתי רגילה לשבת לך על הרגל, תחשוב טוב, אז אולי זה מהשמיים, אולי יש לי משהו מפריע. היא מוכיחה אותו. האתון מוכיחה אותו. למה זכה בלעם הרשע שהאתון תוכיח אותו? שישמע חמור מדבר עברית. באמת, כזה זכות. ועוד, למה הוא לא מתפעל? אנחנו היינו מתעלפים, הוא לא מתפעל. למה? בלעם היה אדם גדול, בדרגה גבוהה מאוד. אתם יודעים למה בלעם לא התפעל מהחמור דיברה איתו? אנחנו היינו מתעלפים? למה? אני אגיד לכם למה הוא לא התפעל מהחמור. שימו לב. רבי חנינה בן דוסה היה עני מרוד. לא היה לו לאכול כל השבוע. בת קול יצאה בבית שלו ואמרה, בת קול מהשם, כל העולם כולו ניזון בזכות חנינה בני, וחנינה בני מספיק לו קילו חרובים מערב שבת לערב שבת. ארוחת בוקר חרובים, ארוחת צהריים חרובים, ארוחת ערב חרובים, ערב שבת חרובים, סעודת שחרית חמין של חרובים, סעודה שלישית חרובים עם סלט, סעודת מלווה מלכה עם חרובים, קו חרובים, הגמרא אומרת. איי, איזה צדיק היה. אנחנו מוכרחים לאכול פלאו בבוקר, בשר בערב, סנדוויצ'ים בבוקר, בצהריים, בערב, על האש, בתנור. בקיצור, רבותיי היקרים, בקיצור, רבותיי היקרים, רבי חנינה בן דוסה, אדם כזה קדוש, הגיע ערב שבת, אין לחם בבית, אין חלות בבית, אין קילו קמח בבית. אשתו שמחה, הוא שמח, יש קדושה, יש שכינה, יש שלווה. רעבים אוכלים חרוב. בקיצור, רבותיי היקרים, אשתו אומרת לו, רב חנינה, לא רוצה אוכל, לא רוצה שטיחי קרמל, פריזר, מקפיא, מייבש כלים, מייבש את השכל, הכל. המכונות חזקות והבני אדם הולכים למות. היא מרגישה שהולכת למות כל רגע. פעם אנשים היו עובדות, היו חזקות, היום המכונות חזקות. האישה הולכת למות בגיל צעיר. לא מתה, הולכת למות. רב חנינה בן דוסה, רבותיי, לא היה לו כיכר לחם בבית. אשתו אומרת לו, אני לא רוצה כלום. תביא לי קצת שמן, קצת שמן, שאני אדליק נרות שבת. נרות שבת, קצת שמן, שאדליק נרות ערב שבת. לא היה חשמל. זה גם נרות שבת, גם שלום בית, גם ברכה שבת. איזה מצב, אין לה כוסית שמן להדליק. הוא אומר, מאיפה אביא לך שמן? מה יש לך? איך אני אדליק נרות שבת? עוד מעט הדלקה. מה יש לך בבית? יש לי מים, חומץ, חומץ. אז מה הבעיה? תדליקי בחומץ. איך אני אדליק בחומץ? מי שאמר לה שמן וידלק, יגיד לה חומץ וידלק. הדליקה חומץ, דלק. למה אם את תדליקי חומץ, תהי חומץ? זה לא יעבוד. הוא הדליק חומץ דלק, למה? אצלנו שהשמן דולק, זה לא נס, התרגלנו, רואים שמן דולק, שמן דולק. רב חנינה בן דוסה היה בדרגה,
הוא הבין שאם השמן דולק, זה לא השמן דולק, מה פתאום שידלק? רצון השם דולק. מי שאמר לה שמן וידלק, זה לא שמן, אין חוק ששמן דולק. רצון השם דולק, כך הוא ראה, רצון השם דולק. אם רצון השם דולק, רצון השם לא יכול לדלוק במים? מי שיאמר לה שמן יגיד לה חומץ, החומץ דלק. למה הוא ראה את רצון השם דולק? רצון השם הדליק את החומץ. הוא לא התפעל כשהחומץ דלק, למה אצלו שמן דולק וחומץ דולק זה אותו נס. בלעם הרשע ראה חמור מדבר עברית, לא התפעל. למה? אצל בלעם הוא היה בדרגה כזאת גבוהה, שמלאך מדבר, בן אדם מדבר וחמור מדבר, זה אותו דבר. הוא אומר, לא, זה לא נס, אם השם רוצה הכל יכול לקרות. השאלה שלי, אחים יקרים, שימו לב, אחים יקרים, השאלה שלי, בלעם בכזאת דרגה גבוהה, מה כתוב במשנה באבות? פי האתון, הפה של האתון של בלעם, מתי נברא? בין השמשות, בבריאת העולם, לפני 6,000 שנים. יש לי שאלה אחת, שאלה ראשונה, למה כתוב פה האתון? למה לא כתוב האתון נברא? לא כתוב האתון, פה האתון, הפה שלו. מה, הפה שלו נברא לבד והוא נברא לבד, החמור לבד והפה שלו לבד, הדביקו לו את הפה? מה זה פה האתון? במשנה כתוב, פי האתון נברא בין השמשות. למה כתוב פי האתון, נכון? שאלה אחת. שאלה שתיים, רבותיי היקרים, מתי זה נברא פה האתון בין השמשות? אם השם רוצה, רבותיי, עכשיו האבן הזאת, השיש, לא יכול לדבר? בטח. אם השם רוצה, האבן הזאת עכשיו יכול לדבר, הכיסא יכול לדבר. השם צריך לברוא את זה בין השמשות? לא. אם השם רוצה, האבן יכולה לדבר עכשיו. למה הגמרא אומרת שפה של האתון, המשנה אומרת באבות, נברא בין השמשות? בשביל מה לברוא את זה כל כך מוקדם? לחבות את זה 6,000 שנים? אם השם רוצה, פה האתון באותו שנייה ידבר. למה נברא בין השמשות? ולמה בין השמשות? למה לא בששת הימים? מה זה האתון הזה? שימו לב, חידוש אמיתי שהתחדש בעזרת השם יתברך. שימו לב. הגמרא אומרת, כשאברהם אבינו הלך לעקדה, הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם אבינו לשחוט את הבן היחיד שלו, בן 37. אברהם אבינו רחמן, בעל חסד. אני לא יכול להרוג זבוב, ייתוש. אברהם רחמן, אומר לו הקדוש ברוך הוא לקחת סכין לשחוט את הבן שלו. אז שהוא הלך, כתוב, אנחנו אומרים את זה כל בוקר, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. כשמשה רבנו הלך למצרים להוציא את בני ישראל ממצרים, ויחבוש את חמורו וירכיבם על החמור. רבותיי היקרים, אומרת הגמרא, אותו חמור שחבש אברהם אבינו, אותו חמור חבש משה רבנו אחרי 480 שנה. בשביל מה צריך כזה חמור זקן? מעפן. ומה אכפת לנו עם איזה חמור הלך משה רבנו? אם זה חמור אחר, זה לא חשוב. אם יכתבו בעיתון, הבבא סאלי בא לבני ברק באוטו לבן, סוסיתה משנת הפלמח. זה בדיחה, מה אכפת לנו באיזה אוטו בא? זה לא, מה אכפת לנו? למה הגמרא מדגישה, רבותיי, שמשה רבנו רחב על אותו חמור שרחב אברהם אבינו, כזה חתיאר, כזה חמור זקן, לקחו אותו מבית זקנים, הביאו אותו למשה רבנו? רבותיי היקרים, עוד יותר קשה. אומרת הגמרא, כשיבוא משיח צדקנו, ירכב על אותו חמור. וואי וואי וואי, בטח יש לו כבר זקן לבן לחמור. אותו חמור, אומרת הגמרא, שרחב אברהם אבינו, אותו חמור רחב משה, אותו חמור ירכב מלך המשיח. מה זה חשוב שיבוא על חמור, על מטוס, על וולבו, על מרצדס, רויס לויס, יבוא מטוס? מה זה חשוב שיבוא רק? פת לך המשיח יבוא על חמור, על גמל? אותו חמור צריך להיות? איי, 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 רבותיי, זו שאלה קשה. תשמעו טוב איזה סוד יש כאן. חכמנו זיכרונם לברכה מגלים לנו פה סוד. אומר המהר"ל מפראג לפני 400 שנים, חמור זה לא חמור, זה חומר, חומריות. הגוף של האדם זה חמור, זה חומר.
האדם יש לו תאוות, כל אדם יש לו תאוות, יש לו שאיפות, יש לו רצונות, יש לו גשמיות. מה התפקיד של האדם בעולם? לא לדכא את התאוות, לרמוס את השאיפות, להשתמש בהם, לכוון אותם, להפיק נכון לעלייה רוחנית. הקדוש ברוך הוא ברא את החומריות, את החומר, שנשתמש בזה לעלייה רוחנית. אברהם אבינו ביחבוש את חמורו, השם אומר לו תשחט את הבן שלך. בשביל אברהם הרחמן לשחוט את הבן שלו. מה זה ויחבוש את חמורו? אדם התפקיד שלו בעולם לקשור את החומר, לעקוד את החומר, עקדה, להשתמש בו רק לעלייה רוחנית. אברהם קשר את החומר, את הרגשות שלו, את התאוות שלו, לראות ילד חי, בן יחיד, הוא קשר אותם. למה? לעשות את רצון הבורא. זה ויחבוש את חמורו, קשר את החומר שלו, את החומריות. לכן קוראים לזה עקדה. מה עקדה? עקדה. מה, יקראו לזה שחיטה, יקראו לזה עלייה, יקראו לזה היכל. מה עקדה? שאברהם אבינו עקד את כל התאוות שלו, את כל הרצונות שלו, את כל הרגשות שלו לעבודת השם יתברך. זה עקדה. רבותיי היקרים, באה הגמרא ואומרת, משה רבנו רחב על אותו חמור. איזה חמור? חומריות. כמו שאברהם אבינו רחב על כל הרגשות והתאוות שלו לעלייה רוחנית, גם משה רבנו נביא השם, כשהלך למצרים, והוא ידע שפרעה רודף להרוג אותו, רודף אותו, ויחבוש את חמורו, חבש את הידיעות שלו, את הרצונות שלו, את השאיפות שלו, את התאוות שלו לעבודת השם. בלעם הרשע, גם כתוב ויחבוש את חמורו, גם קשר ועקד את הרצונות, את התאוות, למה? למרוד בקדוש ברוך הוא, לקלל את עם ישראל, נגד רצון הבורא. רבותיי היקרים, הקדוש ברוך הוא הטביע חוק בבריאה, בכל החומר, כל החומר שהשם ברא, בכל הגשמיות, כל הדברים החומריים בחומר, הוא הטביע חוק בחומר. שימו לב טוב, זה עמוק, שאם אתה משתמש בחומר לא לעלייה רוחנית, הוא מתפרץ, הוא צועק, הוא מכאיב. כשבלעם רחב על החומר נגד רצון הבורא, החומר דיבר איתו, התפרץ אליו, מה אתה עושה? לחץ אותו. השם נתן לך כסף לעבודת השם, אתה לא משתמש לעלייה רוחנית, במס הכנסה לוקח אותו, בבורסה אוכלת אותו, באים אוכלים לך צרות, נזקים, בתי חולים, אתה לא משתמש באישה כמו שצריך, כואב לך, יש לך צרות. צריך להשתמש בכל דבר לעבודת השם, כל מה שהשם ברא בעולם, לעקוד את תאוותינו, את כוחותינו, את שאיפותינו, את הרגשותינו, את רצונותינו, רק לעבודת השם. הקדוש ברוך הוא הטביע בבריאת תכונה, בחומר. אם אתה לא משתמש בחומר לעלייה רוחנית, הוא מתפרץ. באים חז"ל ואומרים, לא כתוב שהאתון נברא בין השמשות. מה כתוב? פי האתון. מה זה פה? פה מתפרץ. איי, צועק! פי האתון מסמל את התכונה בטבע, את החוק, שאם אתה לא משתמש בו לעלייה רוחנית, הוא מתפרץ. את התכונה הזאת, למה הוא ברא את זה בין השמשות? הוא לא יכול לברוא את הפה של האטום ברגע הזה? כשהקדוש ברוך הוא ברא בשישה ימים את כל החומריות בעולם, את כל הגשמיות, את כל החומר, ברגע האחרון, מתי היה הרגע האחרון? בין השמשות. הוא הטביע בחומר את התכונה. אתה לא משתמש בחומר, בכל עבר, בכל דבר גשמי, לעבודת השם, הוא לוחץ ותלחץ את רגל בלעם, הוא מכאיב. לכן הוא ברא את זה בין השמשות, למה את היצירה הזאת שהחומר צועק ומתפרץ. זה נפלא, מי שמבין. רבותיי היקרים, בלעם הרשע חשב שהוא צדיק גדול, 3-4 פעמים, כאילו אנחנו טיפשים, אומר לנו בתורה, נאום הגבר, שתום העין, נאום הגבר יודע דעת עליון, מה חזה שדה יודעים, מה אתה שווה? אומרת הגמרא, הוא התחתן עם החמור שלו, עם החמורה, עם האתון שלו. מה הכוונה? בלעם לא יכל להתחתן עם מסתבל או מלכת הים, המים? מה צריך להתחתן עם החמורה שלו? הכוונה, מה זה להתחתן? להתמזג, להיות אחד. אומרת הגמרא, אברהם אבינו רחב על החומר, השתמש בו לעלייה רוחנית. משה רחב על החומר, השתמש לעלייה רוחנית. בלעם הרשע התחתן עם החומר,
נהיה אחד, נהיה חתכת חמור. מה הכוונה? לפעמים באים לחתונות, השם ירחם, השם יסלח לנו. אוכל לפני האוכל, תרנגול הודו, כבש, פרה, הכל. זה לא האוכל, לא האוכל, כל זה. כל אחד לוקח שוק של הודו, שוק של פרה, שוק של תרנגול, שוק של כבש. זה לא האוכל, זה רק שתתמלא לפני האוכל. רבותיי, תאכל עוף, אל תהיה חתכת עוף. אני קורא לאוטו שלי עגלה, איפה העגלה? לא להתמכר לזה. לא להתמכר לחומריות, לא להתמזג עם החומריות. התפקיד של החומריות לשרת אותך לעבודת השם. לא להיות חתכת חומר. באים חזל במתק שפתם וסודותם אומרים, בלעם התחתן עם אתונו. הכוונה שהוא אף התמזג עם החומריות, עם החומר, הפך להיות חתכת חומר מגושם. הפך להיות חתכת חומר. וזה סוד נפלא, רבותיי. מותר לאכול. אל תהיה חתכת חומר. יש אחד יושב לי הצלחת עוגות, לא זז עד שגומר אותה. אוכל בסוף את הצלחת. טוב, בוא, בוא, בוא. שיעור, שיעור. אומר לי, אין שיעור. אכל שיעור חזוני, יש רבנו טעם רשי. בסוף הוא שאל אותי, הוא צריך לברך ברכה האחרונה. אמרת לו, אתה צריך לברך ברכת המזון, לא ברכה האחרונה. אוכל ארבע ביצים, והוא שואל אם יש בזה שיעור. בקיצור, רבותיי, כל דבר צריך לקדש כל דבר. לקדש כל דבר, לקדש. בלעם, כמה בלעמים יש לנו היום, כמה בלעמים. בלעם הרשע, איי, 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 תשמעו משהו מוער. הוא ראה ברוח הקודש, הוא ראה ברוח הקודש בנבואה את האבות הקדושים יושבים בגן עדן, נהנים מזיו השכינה. אמר, הלוואי שאני אהיה איתם. הוא אמר, תמות נפשי מות ישרים. מי זה ישרים? אברהם, יצחק, יעקב. תמות נפשי מות ישרים, אותי אחריתי כמוהו. בלעם הרשע אמרו לו בשמיים, כשהוא אמר את זה, צחקו עליו טיפש. לחיות, הוא רוצה כמו חילוני. אבל למות, כמו אברהם, יצחק, יעקב. לחיות, הוא רצה כמו בלעם. למות, תמות נפשי, טמבל. אם אתה רוצה למות כמו האבות הקדושים, צריך לחיות כמו האבות הקדושים. אני רוצה, סבא שלי היה צדיק גדול. אני רוצה בגן עדן להיות עם סבא שלי. את רוצה להיות כמו סבתא שלך, תחיי כמוה. את לא רוצה, את לא צריכה להיות כמו גויה ולמות כמו צדקת. תגידו לי קדיש, תעשו לי השכבה. לא עוזר, לא השכבה, לא בטיח, מה זה עוזר? תעשו בהשכבות לבלעם, לא יעזור כלום, שאל בלעם. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, יש היום הרבה בלעמים, יודע דעת עליון. אתמול אישה אחת באלת אומרת לי, אמרת לה, אל תסעי בשבת. זה עשרת הדיברות, זה יותר גרוע בלאכול חזיר ביום כיפור. לסוע בשבת זה יותר גרוע מרצח. בלעם הרשע. אז היא אמרה לי, האישה, לא ידעתי שלשמור שבת זה מעשרת הדיברות? לא ידעה? הייתי רצוע לראות לה. דיברה מספר ארבע זה, לשמור שבת, זכור את יום השבת לקדשו. הנה, בעשרת הדיברות. דיברה ארבע, לא... זכור את יום השבת. דיברה שש, לא תרצח. קודם לשמור שבת. מה שמר עלינו 4,000 שנה, לא השבת? אם אנחנו לא נשמור, מי ישמור על זה? הדרוזים? הערבים? הנוצרים? מי ישמור על זה? הגמרא אומרת, בירושלמי, מסכת נדרים, פרק ג', משנה ח', אומר הירושלמי, עשיו ברשע היה בטוח שהוא צדיק גדול, לעתיד לבוא, מתעטף עשיו הרשע בתליתו, סימן שאלו תלית, צמר, עבודת יד, רחילים. עשיו הרשע מתעטף בתליתו ויושב בגן עדן בין הצדיקים. ואם אתם חושבים כל אחד יכול להיכנס גן עדן? בחלום. להט אחרת המתהפכת לשמור דרך עץ החיים. אומר רמב"ן, מלאכים שומרים על גן עדן, אי אפשר להיכנס שם. עשיו בא, מלאכי השרת עומדים שם. כן? אני הבן של אברהם, יצחק יעקב, סבא שלי אברהם אבינו. שמעתם? בטח, או-או. אבא שלי יצחק אבינו, תכנס. נכנס, ישב בין רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר. ישב בגן עדן, שורה ראשונה. המלאכים בינתיים, כתוב בירושלמי, חיפשו במחשב, יש להם מחשב, שמות, כל אחד, איפה שמים, איזה כיסא. כמו בלעל, במטוס. אז הם מסתכלים ככה במחשב, המלאכים, עשיו, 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 עשיו. לא מוצאים, עשיו, עשיו, בני, לא מוצאים, כל המחשב, כל הרשימה של גן עדן עברו בעין, שין וו, שין עין וו, עין וו, שין, חיפשו כל הדרכים, עם יוד, בלי יוד.
חיפשו לא בצו עשיו, אז באו בעדינות שני מלאכי השרת, אמרו, אדון עשיו, מר עשיו, כן? בחוץ. למה? אתה לא מופיע במחשב. הוא אומר, יש לכם וירוס במחשב. המחשב שלכם התקלקל, יש לכם וירוס. זה מחשב בולבל, מה? אני הבן של אברהם אבינו. יש מקולקל המחשב, תבדקו את המחשב, לא אותי. אני בן של אברהם אבינו, יצחק. טוב, הלכו המלאכים, פתחו את המחשב של גיהינם. יש גם מחשב לגיהינם, יש. מסתכלים ברשימה של גיהינם הראשון, עשיו! בן אברהם יצחק הוא הראשון ברשימה. אמרו, אדוני, אתה ברשימה של עשיו, מצאנו אותך. אני מצטער, לא יוצא. כתוב בירושלמי, מלאכי השרת אומרים לו, תצא, הוא לא יוצא. איזה גדול! מלאכי השרת פחדו ממנו. אומר הירושלמי, התלמוד, הלכו לקדוש ברוך הוא. אמרו, ריבונו של עולם, נכנס איזה פרחה אחד, מקלקל את האווירה בגן עדן, כל הצדיקים ברחו. אף אחד לא תיישב לידו. מצריח. לא יתרחץ מאות שנים הבן אדם. כל אחד עושה ככה והולך. בלגן, עשה בלגן כל הגן עדן. מי זה? עשיו הרשע. עשיו? הרשע? עשיו בזו יצא מאוד, ואת עשיו סניתי. בכל התורה, בכל התנך, האדם היחידי שהקדוש ברוך הוא אומר, אני שונא אותך, עשיו, את עשיו סניתי. בזו יצא מאוד, אתה שפל, אתה גועל נפש. למה? אומרת הגמרא, עשיו היה לו אבא צדיק, סבא צדיק, לא למד מדרכיו. היה לו ממי ללמוד, לכן השם שונא אותו. היה לך בית כנסת בעיר, למה לא באת? היה לך סבא צדיק, היה לך סבתא צדיקה. למה את לא בדרך שלה? לכן השם שונא אותו, אתה שנוי. באים לקדוש ברוך הוא, עשיו לא רוצה לצאת. אומר, אני אוציא אותו. תגידו לו שאני אמרתי, שיצא מיד. מלאכים באו בשם השם. אומרים לו, עשיו, אדון עשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, תצא. אומר, לא יוצא. תגידו לו, גן עדן, אני לא יודע, זה עולם האמת, אני טוב לי פה. הקדוש ברוך הוא בא, אומר לו, עשיו. אומר, רגע, זה עולם האמת? כן. האם יש בעולם מישהו שכיבד את אביו ואת אמו יותר ממני? אני אצא. אמר לו הקדוש ברוך הוא לעשיו, אני השם חוקר לב, בוחן כליות. אתה כיבדת מאוד את אבא שלך כשלא היה לך תאוות. כשרצית להרוג את אחיך, מה אמרת? יקרבו ימי אבל אבי והרגע את אחי. הלוואי שאבא ימות, שהרוג את האח שלי. בחוץ! אומרת הגמרא, תפס אותו וגרר אותו החוצה כמו כלב. עשיו אמר שהוא צדיק גדול, כיבד את אבא שלו. הרבה מחללי שבת באים אליי, אני עושה הרבה מעשים טובים ונותן צדקות. אל תעשי מעשים טובים, אל תתני צדקות, אל תעשי טובות, הקדוש ברוך הוא יסתדר בלעדייך. שבת! תשמרי מה שצריך, לא מה שבא לך, מה שנוח לך. טיפש מי שנותן צדקה להשקיט את המצפון שלו, לתאר את עצמו, לתאר את השרץ. אם ישימו על עכבר שרשרת מזהב, הוא יהיה תקשר? אולי השרשרת. אני עוזרת לאיזה נכה. זה שטויות. זה חשוב אם את שומרת שבת. יש לי לב טוב. לכבש, ראיתם כבש? נחמד, יחפה? יש לו לב טוב. ושזה יכניס אותו לגן עדן? מכניסים אותו לבית השחיטה. יש לו לב טוב לכבש. ראיתם? ככה נחמד, מתוק. אז מה אם יש לו לב טוב? יש לו לב טוב. מוכרים לבבות של כבשים, עיזים בחנויות של כסבים, אז מה? היי רבותיי היקרים, יש לי בשורה טובה לבשר לכם. אני אתמול באתי מאלת, לקח אותי איזה בעל תשובה באוטו, אומר לי הרב יגן, אתם זוכרים שביום רביעי בשש בבוקר הייתה רעידת אדמה הכי חזקה בתולדות המדינה באלת, 6.6. חמש דקות הזדעזעה העיר, טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו, חמש דקות, טו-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 טו. קירות נפלו, זה נפל, ספריות. אנשים במיטות נזרקו. היום אני יודע, אתמול אני יודע, אתמול שמעתי, כשהייתי באלת, מהאדם בעצמו, מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא זעזע את העיר אלת? חמש דקות, ככה. אנשים ברחו מהבניינים, יצאו לרחובות, מה עושים? ראיתם פעם חסידים ישיבה כולם מתפללים ככה? כל הבניינים באלת ככה היו ככה, חמש דקות, חמש דקות, כל הבניינים,
עציצים נפלו, עפו, מכוניות התהפכו, כיסאות התהפכו. 5 דקות. מה הסיבה לרעידת האדמה? היי רבותיי היקרים, אני מגלה לכם סוד. תשמעו! אמר לי הבעל תשובה הזה, אני אגלה לך למה הייתה רעידת אדמה. מי עשה אותה? סיפר לי סיפור, הזדעזעתי. אמרתי, חביבי, קח אותי לבית שלו, אני רוצה לדבר איתו בעצמי. הוא צלצל אליו, אומר לו, אלי, הרב יגר רוצה אותך. אומר שיבוא, באתי אליו הביתה, יהודי מרוקאי לא דתי, אשתו, הילדים, הקרובים, השכנים, ישבו בבית, אני נכנסתי. הנה, אלי שטר, חבר שלו לעבודה, שניהם עובדים בעיריית אלעד, ויקטור סניס, הנה הטלפון, רבותיי, הנה הטלפון, 0733, בבוא, הנה הטלפון, בהשם. אלי שטר עובד עיריית אלעד, ביום רביעי בבוקר, 5:45, הוא בא לעירייה, פועלים רבים מתאספים, כל אחד צריך להתפזר, מפזרים אותם. זה לביוב, תברואה, זה לזבל, זה לעירייה, כל אחד לתפקיד שלו. דיברו על דת באלעד. דיברו על דת, התעוררות וזה. היה שם כופר, איזה אדם כופר, קוראים לו ויקטור. ויקטור הזה ניגש לאלי, שדיברתי איתו אתמול. הוא אומר לו, תעשה טובה, הוא אומר לאלי, אל דברו על דת, אין אלוקים. אומר, אין אלוקים, אין כלום, הכל שטויות. חס וחלילה, חסה משמו. אלי אמר לו, המרוקאי, אפילו שהוא לא דתי, אמר לו, אל דבר כך, תסתום את הפה. תשתוק. ויקטור הזה עובד עיריית אלעד אמר, השם ישמור, השם ישמור, אנחנו כולנו מבקשים מחילה. הוא אמר, אם יש בורא לעולם, אם יש הקדוש ברוך הוא, אם יש אלוקים, אני רוצה שיוכיח את עצמו עכשיו. איך שאמר את המילה הזאת, ויקטור הזה, באותה שנייה, עכשיו, 5 דקות רעדה כל אלה, טו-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 טו. הוא ברח, ויקטור ברח, עזב 5 ימים לא בא לעירייה, והשני גם ברח. שניהם ברחו. אני הייתי אצלו אתמול בבית. אלי קיבל עליו אתמול מיד לשמור מצוות. ויקטור בא אחרי שבוע מרעידת אדמה, הראש שלו נפל. הוא אומר, תקנה לי צילי, תקנה לי זה. זה סיפור, זה הסוד של רעידת האדמה באילת ביום רביעי, ב6 בבוקר. אני דיברתי עם הבן אדם, האדם שקרא איתו. הנה הטלפון שלו אצלי. רבותיי היקרים, זה אתמול, אתמול היה, אתמול. אתמול ראיינתי אותו בבית שלו. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, יש דין ויש דיין. יש אנשים, אמרתי לכם, לא מתעוררים, לא מתעוררים. לפעמים אדם שומר מצוות, לא בדיוק מה שהוא מבין. ראש ישיבת כל תורה, ישיבת בית וגן, חשובה מאוד. הרב קונשטט סיפר סיפור מדהים. אני שמעתי את זה מהמשפחה. הוא זוכר. כשהוא היה ילד, הרב קונשטט, בגרמניה, הם יקים, היה בית כנסת גדול, 500 מקומות. הנשיא של הבית כנסת היה רב של בית כנסת, הוא אומר, אני הייתי ילד. הרב של בית כנסת, בצד שלי יושב הפרזידנט, נשיא הבית כנסת, שומר שבת, מניח תפילין, אוכל כשר. הוא היה סוחר עצים גדול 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 מאוד, סוחר עצים. יום שבת, בקריאת התורה, לפני מוסף, בקריאת התורה, באים מודיעים לו הגויים, הגיעה הרכבת מלאה עצים. תבוא, תפרק את זה. הרב אמר לו, עכשיו שבת, חילול השם, אתה באמצע התפילה, הוא דתי. תשאיר את העצים, אמרים, תשאיר את העצים, יעלה לך אחסנה. תשלם פי 2, אחסנה. אמר, תשלם אחסנה, ביום שבת קודש. אומר, מה? אז הנשיא של הבית כנסת צעק על הרב, מה אתה פוסק? איזה הלכות אלה? אתה אומר מה לעשות? אני לא מרים, הגויים מרימים. אני אגיד לפועלים שיורידו את העצים. הוא צעק על הרב באמצע קריאת התורה. יצא, אמר לפועלים להוריק את העצים במחסן שלו. ביום שבת, בקריאת התורה. היי, מיד אחרי שבת, המיליונר הזה, אדם דתי, סוחר עצים, מת מדום לב, בשמיים לקחו את הנשמה שלו. אתה מתווכח עם הרב? אתה עושה חילול השם, מוריד עצים ביום שבת, תפדל, תעלה למעלה. נעשה חשבון למעלה, מי יותר חשוב, העצים או הקדוש ברוך הוא? העצים או שבת קודש? מת, הרב קונשטט סיפר. בקיצור, הסיפור לא נגמר, ביום שבת אחרי זה, 500 מתפללים, כל הקהילה, הרב יושב במקומו, מהדלת הראשית, כלב בולדוג שחור, גבוה, כמו פרה, שחור,
מפחיד. אומר לי, כולנו ברחנו בית כנסת, 500 איש ברחו, גם הרב, כולם. נשאר הבולדוק לבד. לכל כיסא, שימו לב, יש שם. מיסטר בוזגלו, מיסטר זקורחו, בורחו, יש שמות. הבולדוק בלבל את התפילה באמצע קריאת התורה בשישי. כולנו ברחנו, אומר החוצה. הבולדוק הלך, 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 התיישב על הכיסא של הפרזידנט, של הנשיא. זה הרב קונשטט אמר שהוא ראה את זה בעיניו, הוא זוכר את זה. העשיר הזה בא בגלגול של בולדוק שחור. למה עבר על איסור דה רבנן להגיד לגוי להוריג את העצים? איסור דה רבנן. כמה תסבול אישה נשואה שהולכת בגילוי ראש? כמה תסבול? כל שערה זה מחבל. הזוהר הקדוש כותב, פרשת נשוא, אמר רבי חזקיה, כללה תבוא על הגבר שמרשה לאשתו ללכת בגילוי ראש. זה אחד מהדברים צריך צניעות בבית. גבר שמרשה לאשתו ללכת בגילוי ראש, מקללים אותו כל בוקר כשיוצא לעבודה, יעבדו קשה ולא יהיה פרנסה, אין להם ברכה בבית וסתרה אחרה בבית. זה אם הולכת בגילוי ראש. לא כל אישה נשואה חייבת לחסות ראש, רק אישה נשואה שיש לה ראש. אם אין לה ראש פתורה. היי רבותיי, לחסות את הראש, אל תתביישו. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור, תשמעו. אני נוסע בסוף הקיץ בשביל הישיבה שלי, אני נוסע ללוס אנג'לס פעם בשנה. באתי ללוס אנג'לס, בא איזה אחד ישראלי, חזקל גורביץ', בא לקח אותי משדה התעופה, הרב יגן, בו שעה 4-5, אומר לי, עכשיו השקיעה עוד מעט, בוא נתפלל מנחה בבית כנסת מגן דוד של הספרדים, מנחה וערבית, אקח אותך איפה שאתה רוצה. אני בא לבית כנסת, ראיתי איזה אדם אחד, כאב לי הלב, עיראקי, אבל אומרים לו, הבן שלו, בן הזקונים, בן 20, השבוע פה ברחוב הזה, איפה שהבית כנסת, מלרוז, ברחוב הזה הוא נסע עם אופנוע, בא אליו מאחורה איזה קושי, נכנס בו, הוא נפל על הראש מהאופנוע ונהרג במקום. אומרים לי, כבוד הרב, תדבר איתו, תבוא אליו הביתה. אני אין לי זמן. אומרים לי שם אנשים, גם כן בא אחד שם, בבניין של הבורסה שם, בלוס אנג'לס, למטה, ב-606 היל אבניו, אז הוא אומר לי שם, שינו, משה שינו, יש שם בגדים, מרוקאי אחד, אומר לי, הרב, כדאי לך לבוא איתנו לבית שלו, נשב אצלו קצת. תרגיע את אשתו, השתגעה וזה וזה. אמרתי, טוב, בוא נלך, זכות, נעשה איזה משהו. באתי לבית שלו, וילה ענקית, ארוכה כמו הגלות. עליתי, איזה וילה בנה? בקיצור, נכנסתי לוילה, ספות שאם יושבים קשה לקום. ישבנו בספות שם, אשתו כל הזמן מעשן סיגריות. יש באמצע הסלון, סלון גדול כמו כל הבית כנסת הזה. באמצע יש מדרגות מעט, לוליאני או ככה, עגולות, טוטוטו עולים לחדרי שינה. למעלה 18 חדרי שינה. חדר אחד לבעל, חדר אחד לאישה, שלא יריבו. כל אחד חדר שניים. בקיצור, האבא של הילד שנהרג, רבותיי היקרים, על יד אשתו, על יד הילדים, אומר לי הרב יגן, אתה יכול להסביר לי מה קרה? ואנשים שבאו איתי מהבית כנסת, כולם אמרו לי, אנחנו עדים, זה קרה פה בשבעה. אמרתי, מה קרה? שימו לב רבותיי, מה זה עבירה? שימו לב מה זה עבירה, תרחמו על הגוף. רבותיי היקרים, האבא של הילד אומר לי, כבוד הרב, הוא אומר לי שהוא יושב שבעה, מלא אנשים בסלון, מלא אנשים יושבים, התאספו להתפלל מנחה וערבית. איך שהתחילו למנצח על הגיטית מנחה, פתאום הדלת סגורה, באמריקה סוגרים את הדלתות, אבל יש חלון. כלב בולדוג שחור, גדול מאוד, דופק ביד הימנית, ברגל שלו, ביד שלו, על החלון שיפתחו לו את הדלת. האבא אומר לי, אני רציתי לפתוח לו. למה? אני ידעתי שזה הנשמה של הבן. האמא, הוא אומר, נפתח לו, קר בחוץ, תיכנס. אשתו הייתה שם, אומרת לי, אל תפתח, אל תפתח. היא פחדה, אל תפתח בשביל הכלב.
הכלב גדול, מפחיד, שחור, אבל לא צועק, לא נובח, לא כלום, רק דופק בעדינות. אשתו אמרה, אל תפתח, לא פתח. הכלב הבולדוק הזה, ראה שלא פותחים את הדלת הראשית, הוא גר שם 20 שנה. הוא יודע שיש דלת מהמטבח, מאחורה, בגראג'. הכלב הסתובב, פתח עם הרגל שלו את הדלת של המטבח, ונכנס לסלון, התיישב ליד אבא שלו, כל תפילת מנחה. האבא לא גירש אותו, ישב לידו. גמרו התפלל מנחה, היה הפסקה של כמה רגעים. הכלב התחיל לעלות במדרגות לחדרי שינה. האבא אמר, אל תגרשו אותו, אני רוצה לעלות, לדעת, אם זה הבן שלו, אם הוא יודע איפה הוא ישן. יש 18 חדרים. הכלב עלה, האבא עולה אחריו. עבר את החדר של ההורים, חדר של האורחים, חדר של הבן, חדר של הילדים. הגיע לחדר שלו, הכלב עלה למיטה שהיה יושן בילד, ונשקף שם. מי סיפר לי את זה? האבא של הילד. הוא השאיר אותו שם במיטה, ירד, מתחיל לבכות. איך שהתחילו ערבית, הכלב ירד וישב ליד האבא. אחרי תפילת ערבית הוא יצא החוצה הכלב, וחיכה ליד הדלת, האבא אמר, תנו לו גדינה, נתנו לו משהו לאכול, בבוקר קם הוא כבר לא ראו את הכלב. זה סיפר לי האבא של הילד, על יד אמא שלו, ומשה שינו, וסעדה, ואנשים שהיו שם, יחזקאל גורביץ', אנשים שלקחו אותי, אמרו, אנחנו ראינו את כל הסיפור. כשהאבא סיפר לי את הסיפור הזה, אני אמרתי לו, נכון שהבן שלך עבר את העבירה הזאת? אמר לי, כן. זה כתוב בגמרא, שאם עושים את העבירה הזאת, קורכת אותו, מלפפת אותו ככלב. כך כתוב בגמרא. כתוב בגמרא. קורכת אותו, ראה סרטים בכבלים. בקיצור, רבותיי היקרים, קורכת אותו, מסובבת אותו כמו כלב. פריצות! מה זה פריצות? ללכת לחוף מעורב. אמרתי לכם, הגמרא אומרת במסכת ברכות דף סמך א', אדם, תסתכלו בגמרא, אדם שהולך לחוף מעורב, אין לו חלק לעולם הבא. חוף מעורב. יש חוף לא מעורב, למה אתה חוף מעורב? אדם יכול לאבד את חיי הנצח שלו בחוף מעורב. חיי הנצח שלו יכול לאבד. תשמרו על עצמכם, תחיו בקדושה. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור. יום אחד, אחים יקרים, הזמינו אותי להרצאה, יש איש חיל האוויר משיכון בבלי בתל אביב, בהרצאה הקודמת הוא עמד פה, היה פה, עזרה, הזמינו אותי לשיכון בבלי בתל אביב להרצאה. באתי לבית כנסת, ניגש אליי איזה אדם אחד אחרי הרצאה דתי, עובד בחברת חשמל בתל אביב. אומר לי, הרב יגן, אני עבדתי בחברת חשמל ברחוב החשמונאים בתל אביב, אספר לך סיפור מעניין. ביום 17 בתמוז, בא איזה אחד כופר, סנדוויץ' אוכל על ידינו. אומר, הנה אני אוכל סנדוויץ' ב-17 בתמוז. אז הדתי הזה עם כיפה, אומר לו, תהיה חביבי, תאכל, תחנק. מה אתה צריך לאכול פה על ידינו, לגרות אותם 17 בתמוז? לך תאכל. אומר, לא רק אני אוכל, זה סנדוויץ' חזיר עם גבינה צהובה. הנה, נראה להם, חזיר, חנזיר. אז אמר לי את זה, או איש עובד חברת חשמל, אז הכופר הזה אמר לו, אני אוכל את החזיר לידכם, אם יש אלוקים שיעשה לו משהו. איכשהו לעס את החזיר, נחנק ומת במקום לידם. אומר, אני הייתי, הוא אומר שהוא היה בלוויה שלו. פה בתל אביב, ברחוב החשמונאים. כמה הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר בני אדם? לא קולטים! לפני כמה זמן אני מקבל טלפון מעכו, עכו, בצפון. אישה מצלצלת לי, מכירה אותי, חזרה בתשובה כנראה, אומרת לי, הרב יגן, כן, תשמע סיפור מזעזע שקרה עכשיו בבית המשפט השלום בעכו. סיפור מזעזע שקרה בבית המשפט בעכו, תשמעו, צפרו את זה ברבים, ואני שומע. אומרת לי, כבוד הרב, עכשיו זה הופיע בבית המשפט, כתוב בפרוטוקול. בחור בן 17, יוצא בערב ברחוב, רואה אישה חרדית עם מטפחת ראש, עם ענק מזהב במדרכה, תופס לה את הענק, מנסה למשוך לה בכוח, מושך לה את זה בכוח, לגנוב לה את זה, הוא לא הצליח, זה היה מאוד קשה. האישה נפלה ומתה במקום, מתה מפניקה, לא מהשרשרת, נפטרה. אישה צעירה, דתייה, עם מטפחת ראש.
עצרו אותו המשטרה, ישב בבית סוהר. בבית משפט הביאו אותו לדון אותו על רצח, על הריגה. כל זה אני שומע בטלפון, אישה מעכו אומרת לי, עכשיו היה בבית המשפט. תשמעו טוב מה סיפרה לי האישה. היא אומרת לי, השופט מקריא את האישום. השופט קורא, אתה יצחק לוי בן זלפה, בן זה וזה, ביום זה וזה וזה, ביום זה וזה, אישה ציפורה זה וזה, תפסת אותה, חנקת אותה, נפלה ומתה, ציפורה מוזגלו. איך שאימא שלו, של הרוצח, של הילד, שמעה את השם של זאת שהוא רצח, הארוגה, הופ, נפלה, שפכו לה מים, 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 כמה. השופט הבין שיש פה נס, משהו, רק הוא, השופט אמר את השם של הנהרגת, שהנרצחת, אז האימא של הילד נפלה. השופט אומר לה, סליחה גברת, בלבלת אותי. מה זה הבדל את מי הוא רצח? ציפורה בוזגלו או חנה לוי? מה זה חשוב? היא פרצה בבכי ואמרה, כבוד השופט, האישה הזאת שהוא רצח, היא עובדת במועצה הדתית בעכו. היא הבלנית של המקווה. לפני 17 שנים ותשעה חודשים, הייתי צריכה לטבול במקווה. הייתי עסוקה עם הילדים, בעשר בלילה באתי למקווה, והיא, זאת שנהרגה, אמרה לי, את לא יכולה להיכנס, אני מצטערת, זה מאוחר, לא נתנה לי להיכנס לטבול. אני התביישתי להגיד לבעלי שלא טבלתי. לא סיפרתי לבעלי שלא טבלתי. ונולד הילד הזה, שרצח את הבלנית שלא נתנה לי לטבול. זה הופיע בבית המשפט בעכו. הילד אחרי 17 שנים רצח את הבלנית שלא נתנה לאמא שלו לטבול והוא נולד בתומה. בית משפט בעכו. תראו מה זה דין, מה זה דיין. היא גילתה את זה בבית המשפט לשופט. חרם רבותיי היקרים, חרם. יש דין ויש דיין. צריך להתקדש אחים יקרים. צריך להתחזק אחים יקרים. נשמות יקרות. כל אחד, האסון הגדול ביותר זה הטלוויזיה, להוציא את הטלוויזיה מהבית. אתן לכם במקום זה או שס בלי נדר, או מעם לועז עושה את קסטות. מי שרוצה ייקח את זה, מכספי מעשר, בעשרת השלומים. רק תשמע דברי תורה בלכתך בדרך. תחזיק ספר תהילים, תשמע דברי תורה, יש היום דברי תורה, ובלכתך בדרך. ובשוך בך, לא תראה טלוויזיה, ובקומך. שלט, טוק. כשאתה עושה שלט פה, בשמיים עושים לך שלט בגיהנם, טוק, רושמים. במחשב. אין וירוס במחשב. יש עבירות, אין וירוס. רבותיי היקרים, להתחזק. רוב התפילימות שמוכרים בחנויות פסולים, עם הפלומבה של הרבנות, זה פסול. צריך תפילים בהמה גסה, מעודרות. מי שרוצה שיתקשר איתי, אני אתן לו. המזוזות הקטנות כמעט כולם פסולים, זה לא שומר. אתמול בא אליי לאילת יהודי מסכן, קנה מאנשים דתיים תפילים, ומזוזות, הכל היה פסול. הוא בא אליי בגלל שמצאו אצלו איזה מחלה. רבותיי היקרים, אוטו הכי טוב, שולחן הכי טוב, חולצה הכי טוב. תפילים, אין יותר זול? משהו יותר זול קצת. אחד אמר לי, אין לי כסף בשביל תפילים. אמרת, יש לך טלוויזיה? אומר שלוש, עם עין הרע. שלוש יש לו, צבעוניות. אמרת לו, תן לי טלוויזיה אחת צבעונית, אתן לך תפילין שחור לבן. מה קרה לאנשים לא נורמליים? בדיוק בתפילין אין לו כסף, נגמר. עושים בר מצווה, זה לא בר מצווה, זה בר מנן. סעודה, וידאו, יותר גדול מהילד, וידאו כזה. אתמול הייתי בבר מצווה באילת, הילד שם את התפילין על האף, פה מסכן. הכל שקר, הכל בלוף. זה בר מינן, לא בר מצווה. זה פלא, אחר כך הילד שם עגיל וזה נפסוס. תקריאו תפילים מודרות, אולי פעם ישפיע עליו. לשים לעבוד את השם. ללבוש תליתות קטנים. אמרתי לכם, עשיתי 2,000 תליתות קטנים. מבת דק, חוטים צמר. 2,000 עשיתי, שיעלה בזול. אני הייתי בשבת בבר מצווה, אנשים מצרפת, עם המשפחה שלי. אז דיברתי על תלית קטן. קם יהודי זקן צרפתי, אמר תביא לי שתיים. הטלית קטנה הזאת הצילה אותי ממוות. מה היה? ספר לי. יש לי את הטלפון שלו, את הכתובת. אומר לי, במלחמת העולם השנייה הייתי בחור צעיר.
איך שהגרמנים הגיעו לצרפת, קיבלתי מכתב מהצבא לבוא להתגייס לצבא. הוא לא היה דתי. אבא שלו פחד. כל הפלוגה שהצרפתים נהרגו חוץ ממנו. אבא שלו ראה תלית קטן, אמר לו, שם על הילד לפני שהתגייס, שזה ישמור עליך. שמתי את התלית קטן והלכתי. בגבול עם גרמניה, בצפון צרפת, נפלו פגזים אחרי פגזים, חיסלו את הפלוגה, הגרמנים. הוא היחידי שנשאר בחיים. איך? נפל לידו פגז עם קליע גדול, גרמני, לא התפוצץ. על הפגז, על הנחושת, על התרמיל, היה חקוק, יש לי את הטלפון של הבן אדם, היה חקוק בנחושת בעברית. אני חייל גרמני. שמתי את הפגז הזה בלי חומר נפץ. להציל חיי יהודי אחד. הוא שם את זה בלי חומר נפץ, הגרמנים ירו, נפל ליד הצרפתי הזה, שסיפר לי את זה, הוא עכשיו גר בנתניה, יש לי את הטלפון שלו. הטלית הקטנה שאביו שם לו, שמר עליו. היי רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, רבותיי היקרים. אם הילד כשהוא קטן, שמים לו טלית קטן, כשהוא גדול, ישים טלית גדול. כשהוא קטן, לא שמים לו כלום, עושים לו עגיל, עושים לו שערות, איזה יופי. כשהוא גדול, הוא יהיה חמור גדול. כן. אומרים לילד, תגיד תודה, תגיד תודה. למה אתה אומר לו, תברך? שיברך. נותנת לו לחמניה, הוא יכול לחנק. כשזה הוא מקבל דלקת ריאות. שיברך לך את המזון. הוא מקבל דלקת בגרון, נחנק, רוצים להוציא לו את השקדים ואת האוזניים. צריכים להוציא לו כפתורים. בלונים, כפתורים באוזניים. אם היה מברך, לא היה שם כפתורים. היי רבותיי, אני לא צוחק. להתחזק בעבודת השם. מי שאין לו תלית, השם ישמור, יבוא, אני אשים לו תלית. מי שאין לו תפילין, שיבוא. אישה שמוכנה לחסות את הראש. אני אבקש בכותל בשבילה 40 פעם, שהשם ישמור אותה, יתרה שלום בית פרנסה טובה. צריך שתחסה את הראש. אשתו של אורי זוהר מחסה את הראש. אשתו של פופי קרנון מחסה את הראש. אשתו של איקה ישראלי, ענת כהן, מלכת היופי. אשתו של שייקה אופיר, אשתו של שייקה איינשטיין. אשתו של יוסי בנאי, מחסה את הראש. גם את יכולה? מה אין? אם יש לך ראש, אם אין לך ראש, זה בעיה. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, רבותיי היקרים, לזכות לגאולה קרובה במהרה בימינו. אמן ואמן. משיחתו האחרונה וצוואתו של הרב זצ"ל. אני הייתי חורש את המדינה כל לילה בעיר אחרת, מקבל קהל עד לפנות בוקר כשאתם הייתם ישנים בכל ארץ ישראל. למסור נפש בשבילי כמו שאני מסר את נפשי של עם ישראל. הישיבה במצב קשה. רבותיי, לעזור לישיבה שלי שמפעל חיי של 20 וכמה שנים לא יתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו לה קמע של שקל היום, במבה. תנו לי במבה אחת ביום. לבת שלך את קונה, אני לא יכול לומר מהבת שלך. הוראת קמע של שקל היום, יש פה הוראת קמע. שקל היום, הוא לבוא למשרד שלי בחוב 20 מנציאות ב-10, להשתדל לעזור. אני מבקש מכל מי שיש לו לב, ונשאר לו בלב קצת רגש, שיעזור לי כעת בעת הזאת. כדאי מאוד להיות שותפים. אחים יקרים, מי שיכול או לא יכול. בצו השעה, גאולה קרובה, הייתי היום בכולל פעם ראשונה אחרי 7 חודשים. אסור שיסגר, זה אחד נקודות האור היפות ביותר בעולם. רבותיי היקרים, הרב זצ"ל השאיר בידינו את מפעל חייו, כולל אברכים המיוחדים שבירושלים עיר הקודש, אשר העמיד ומעמיד עשרות אברכים תלמידי חכמים, בהתמדה עצומה ואווירה מיוחדת. וכן, מכון עולמי לתודעה יהודית, אשר הפיץ ויפיץ בעזרת השם אלפי קלטות טייפ ווידאו בלמעלה מ-200 נושאים בתורה, מוסר ויהדות משיחותיו של הרב, אשר השיבו רבים מאבון בכל רחבי העולם. הגמרא במסכת ברכות דף סמך דלת אומרת, אמר רב חייא בר אבאשי, אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, ולכאורה תמוע מדוע אין להם מנוחה. מבואר מדברי הגאון כי הצדיק שהניח ישיבה, התלמידים שלומדים בישיבה שהקים, מעלים את נשמתו מדרגה לדרגה,
ולכך אין להם מנוחה. וכן, דברי תורה שהשאיר הרב, על ידי הפצתם של אלפי קלטות טייפ משיחותיו, על ידי כל יהודי שהתחזק על ידם, זה זיכוי הרבים עצום שאין כמו ועילוי נשמה עצום לרב זצל. אפשר להנציח הפצת נושא מסוים לחיזוק עם ישראל. כמו כן המעוניין להיות שותף בהפצת קלטת זו, יפנה למשרדי הישיבה. הקמנו כל ערב נחלת ניסים לעילוי נשמת הרב, לקיים את הגמרא ביבמות וכבוד עשו לו במותו. מהו כבוד שעושים לנפטר, אומרת הגמרא, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. הקימו ישיבה על שמו. וכן הקמנו מכון להכוונת והדרכת קלות על ידי הרבנית שתיבדל לחיים טובים אמן, אשר עשרות בשנים בהכוונת הרב הדריכה עשרות קלות בהקמת בית נאמן בישראל וסלון מפואר לקלות ומכון להוצאת חידושיו הרבים לאור. עזרו לנו להחזיק את מפעל חייו של הרב ולעשות את הטוב ביותר לעילוי נשמתו. וכמו שבחייו דאג לתומכי הישיבה במסירות, בוודאי ימליץ טוב לכל מי שיתמוך במפעל חייו ובפעילויות הברוכות שאנו עושים לעילוי נשמתו. התקשרו עוד היום למשרדי הישיבה והרימו תרומה, או חתמו על הוראת קבע, או החזיקו קופת צדקה של הישיבה בביתכם. ובכך תהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים עצום. 02-5381-454 538-2233 02-5381-454 538-2233 תזכו למצוות.